1 מתוך 3 נשים בישראל תותקף מינית במהלך חייה. 40% מהציבור בישראל מאמינים כי הסיבה הרווחת ביותר לאונס היא לבוש חושפני. אפילו בבתי המשפט, שאלה אחת חוזרת כמעט תמיד, מה לבשת כשהותקפת? במילים שלהם, היא ביקשה את זה. הגיע הזמן לנתק אחת ולתמיד את הקשר בין לבוש לתקיפה מינית. על מנת להעביר את המסר, לבושה של אישה ולעולם לא הזמנה לאונס, קולקציית הקיץ 2017 של קומילפו קיבלה את השם She was asking for it. כדי להבליט את האבסורד, הפריטים בקולקציה הוצמדו לציטוטים של תוקפים, הצהרות תקשורתיות, תיעודים משפטיים, טוקבקים ועדויותיהן של קורבנות תקיפה. חליפת, ויתרת לזכות להגיד לא כשיצאת ככה מהבית. חולצת, אני יודע שאת רוצה את זה. סמלת, לא היית צריכה לגרות אותי ככה. בחנויות המותג הפכנו את הקניות לחוויה מעוררת מחשבה. את תאי המדידה הפכנו לתאי וידוי, שנותנים ביטוי לכל אחת שמוכנה לחשוף את הסיפור שלה באנונימיות מוחלטת. רוצה לעזור לנו לנתק את הקשר בין לבוש לתקיפה מינית? באתר קומילפו תוכלי לקרוא את סיפור הקולקציה ולראות כיצד גם את יכולה לתרום. בקיץ הקרוב כולנו מבקשות את זה.